אז שלום לכולם, אנחנו מתחילים עכשיו בוובינר, אני חושב שזה מספר 10 או 11, שהוא גם האחרון לשבוע, אז כאן אומרי ובואו נתחיל. וובינר היום יעסוק בכלים ליצירת תבנית הזרקת פלסטיק, קרי מולד טולס, מי ששמע. סרגל כלים כזה חבוי, עולם תוכן שהוא מאוד ספציפי ל... לעולם הזרקת הפלסטיק, ושהוא גם מתחלק בין אלה שמתכננים את חלקי הפלסטיק ואלה שמתכננים את התבניות. אבל האמת שהכלים האלה באופן כללי הם כלים מעניינים, והם גם מאוד קשורים למשטחים שנגענו הרבה בוובינרים האחרונים, אז למה לא להכיר גם את זה? אז בואו נתחיל. אז היום אנחנו נדבר א' על טרמינולוגיה, טרמינולוגיה בסיסית בעולם תכנון תבניות, מה זה כל מיני שמות שתשמעו, תשמעו אותי אומר, אז תבינו קצת לעומק מה הם אומרים. נראה איך משתמשים בכלים עצמם מבחינה טכנית, ובסוף אני אראה לכם איך גם אפשר לחקור את הזרימה של הפלסטיק בתוך התבנית. זה לא יהיה וובינר על SolidWorks פלסטיק, רק איזושהי נגיעה ככה בקטנה, ואולי כדי אפילו לפתוח לכם את התיאבון לאחרי פסח, ששם בטח כבר יהיה סמינר בנושא הזה של הזרקות פלסטיק. אז טרמינולוגיה, כמה דברים שצריך להכיר כדי לא להיות מנותקים ממני במהלך ההדגמה. אחד, זה משטח או פלטת קור. למה משטח או פלטת קור? כי משטח זה מה שאתם רואים כאן, המשטח הירוק הזה, שימו לב, יש פה מעין... זה בעצם המודל, המודל שאתם רואים פה שהוא כביכול יהיה המודל המוזרק, ולא אנחנו נכין את התבנית. יש את המשטח הירוק שזה משטח הקור שלו, הוא יוצר את, ה, את החלק, ה, מה שנקרא, שיוצר את הנפח, בתוך ה, סליחה, שיוצר את הצורה בתוך השקע. אם תסתכלו כאן, אתם תראו, יש פה פשוט את ה... זאת היא בעצם פלטת קור, והמשטח הירוק זה המשטח קור. תכף אתם תראו איך אנחנו... זה יהיה מאוד טכני. לא באמת קריטי אם אתם לא מבדילים בין קור לקוויטי, גם אני מתבלבל הרבה פעמים. אבל מה שחשוב לנו להבין זה שיש שתי פלטות עבודה שכשהן נצמדות, הן יוצרות נפח מסוים, והדרך הטכנית להגיע אליהם הם באמצעות משטחים, משטח אחד שהוא קור, שהוא הירוק, ומשטח אחד שהוא קוויטי, שהוא האדום, והוא אחראי לפלטה התחתונה שנקראת פלטת קוויטי. מה המקום שבו הן בעצם נפגשות, או הקו שמתאר את אותו משטח הפרדה ביניהם? הקו הזה הוא הקו הכחול שאתם רואים כאן את ההמשך שלו, אתם רואים אותו שלם בגלל שהוא לא נחתך בסקשן שביצעתי, והוא נקרא parting line. והוא הבסיס בעצם להכל, הוא בעצם ההבנה שלכם איך תראה התבנית בשלב מאוחר יותר. אז משטח ופלטת קור וקוויטי ופארטינג ליין, זה הבסיס, ובואו נלך אל ההדגמה. מזכיר לכם, מיכל ברקע עונה לכם על שאלות, אם עולות, היא גם בקיאה בנושאים של פלור, של מולד, אז תרגישו חופשי. אוקיי. אז זה החלק שלנו, הוא חלק ברמת סיבוכיות סבירה. זה לא התבנית הכי קלה, היא דורשת הבנה, אבל היא גם לא מורכבת, אין לה פה יותר, אין לה עגלות וג'יגים, וכל מיני כללות שאפשר להוסיף פה בעולם ייצור התבניות. היא די straight forward, שתי פלטות עבודה, קור וקוויטי. והסרגל שאנחנו נתעסק בו, הכלים שאנחנו נתעסק בהם נמצאים בסרגל מולד טולס, אגב, גם ה, לא אמרתי, אבל המודל הזה והשיעור הזה נלקחים מתוך ספר הקורס שנקרא מולד טולס, של תכנות תבניות, שיש אותו גם במרכז ההדרכה. אם אתם לא ראיתם אף פעם את הסרגל כלים הזה, אז שוב, קליק ימין באזור הזה, טאב, ויש לכם את הסרגל מולד טולס, שהרבה ממנו גם הן פקודות של משטחים, כמו שאתם רואים פה, סרגל עשיר בפקודות משטחים, בגלל שהעולם הזה של תכנון תבניות ב-SolidWorks מתבצע על בסיס משטחים. אז דיברנו מספיק, בואו נבצע. אז זה המודל, זה הלמטה שלו, זה הלמעלה שלו, ותכף אנחנו נתחכה אחרי הפארטינג ליין. בעצם אם אתם מסתכלים בסרגל מולד,
הרבה פקודות של משטחים שאתם מכירים, ללללה, ואז אנחנו פה מתחילים מכאן בעצם ועד הסוף, יש פקודות שהן פקודות יהודיות למולד. אלה הפקודות שנתרכז בהן, והאמת שגם בסקייל, אז אולי בוא נתחיל באמת בסקייל. סקייל מאפשר לי, אגב לא רק בתבניות, אלא בכל מודל, לקחת מודל, שכרגע תכנתי את הגיאומטריה שלו, שיש מאחוריו מידות והכל, ולהגדיל אותו באיזושהי סקאלה בצורה אחידה. או ביחס לסנטרויד, למרכז מסה שלו, נפח שלו הכוונה, או ביחס לראשית, או באיזושהי מערכת coordinate system שהגדרתם. בדרך כלל עושים את זה סביב הסנטרויד, ובדרך כלל בהזרקת פלסטיק עושים את זה גדול ב-5 אחוזים. זה לא מקרי, בגלל, אם שמתם לב, הוא כולו גדל, בגלל שכשהחלק אחרי זה נחלץ מהתבנית, הרבה פעמים הוא מתכווץ בשיעור של עד 5%. אז שוב, גם אפשר לעשות לזה סימולציה, ואז להחליט האם אתם, כמה המודל התכווץ וכמה להגדיל אותו ובאיזה אופן. בזה אנחנו פחות נתעסק, זה קצת יותר מורכב, וזה בהחלט אפשרי. אז הגדלתי אותו טיפה בשיעור של 5%, ואני מתחיל בעצם מהפארטינג ליין. אז פארטינג ליין, בעצם פקודה שברגע שאני אקבע איך התבנית שלי, איך תבנית הקור והקוויטי יצמדו ויפרדו, כאילו מה יהיה המשטח הפרדה ביניהם, שלצורך העניין אנחנו נקבע את זה להיות המישור טופ הזה, ואת הכיוון, וכמובן את זווית החליצה. שוב, אני לא נכנס לעומק בכל נושא הפלסטיקה, אבל כל פלסטיק ובעצם שילוב בין פלסטיק למתכת, יש איזושהי זווית חליצה שהיא צריכה להיות, שהמודל צריך בעצם לעמוד בו, כדי שהתבניות יוכלו להיפרד בלי שהחלק עצמו יישבר. זה קשור למקדם חספוס, וקשור למקדם ההחלקה בין שני החומרים האלה, וכמובן גם בגיאומטריה. אז אנחנו ניתן תנאי של דגרי 1 מעלה, ובעצם כבר כאן אני רואה, עוד לא השארתי את הפקודה, אבל אני רואה את הצד העליון, הירוק, את הצד התחתון, ויש לי פה גם את המקרה, זה מה שישמש לקור וקוויטי, ואת הפארטינג ליין בכחול, שהוא מזהה בעצם את המקום שבו מסתיים המשטח קור העליון, ומתחיל המשטח קוויטי התחתון. הוא יודע למצוא את הטרנזישן. אז הטרנזישן זה ההתחלה שלי. וכמובן שזה, למה אמרתי שזו תבנית קלה? כי תחשבו שהקו הזה שהוא מזהה הוא קו רציף. אבל הרבה פעמים, אם פה היה לי איזשהו קאט, והקו הזה לא היה רציף, אז הייתי צריך לעשות עבודה ידנית קצת, שאנחנו לומדים אותה בקורס מולד, ואז השיעור הזה היה טיפה מתארך. אבל לטובת העניין, כדי לחשוף אתכם לכלים היום ולעשות איזה וובינר ראשוני, זה די מספיק. אז אני מאשר, ואני מקבל פה את הפארטינג ליין הכחול שאתם רואים. אז זה הבסיס בעצם להכל, ומפה אני בעצם מתקדם לפעולה נוספת שנקראת Shut off Surfaces. עכשיו אולי, בסדר. Shut off Surfaces בעצם משתמש לי בפארטינג ליין, וייצור לי תכף את המשטח קור וקוויטי שלי. אז אני לוחץ על Shut off Surfaces, ויש לי פה בעצם את כל כל הקווים שאתם רואים כאן, זה בעצם הקווים שהתוכנה מזהה אוטומטית קדחים, שבעצם יש אי רציפות במשטח. אני אוריד את הקווים העליונים, אוקיי, וברגע שיהיה לי את המשטחים, אגב קיבלתי כבר חיווי שהתבנית יכולה על ידי סגירה של הקדחים האלה, אני יכול בעצם לקבל שני משטחים של קור וקוויטי שאפשר להפריד ביניהם, ואני אראה לכם תכף מה עשיתי. עכשיו אני רק אתן מבחינת התיאוריה, תבינו שכשיש לי עכשיו איזשהו קדח, אני חייב להתייחס אליו כמשהו שצריך לחסום אותו. כי אם תחשבו על המצב הזה שיש אזור שלא אמור להיות בו חומר, כמו האזור של הקדח, אני צריך בעצם שהפלטה העליונה תגיע ממש עד לפלטה התחתונה ותיגע בה.
בגלל זה קוראים לזה shut off surface. אז אתם מיד העניינים יהיו הרבה יותר ברורים. אוקיי. אז יש לי פה עכשיו, בואו נסתיר את הסוליד שלנו, ונסתכל על שני המשטחים האלה. קודם כל, קיבלתי פה מבנה מאוד מסוים בתוך surface bodies, שעכשיו נוצרו בעקבות ה-shut of surface. cavity ו-core surface, ומי ששאל את עצמו למה לא התייחסתי ל-insert mold folders, זה בגלל שברגע שמייצרים את המשטחים ב-shut of surfaces, אוטומטית המולד פולדרס כבר, המבנה הזה שאחרי זה ההמרה או התמרה ממשטח לסוליד שתתבצע על ידי טולינג ספליט תקרה, הוא צריך את ההיררכיה הזאת, את התתיקייה הזאת והתתיקייה המיוחדת הזאת, ועוד תתיקייה שתכף תראו שתהיה. אז למה יש את זה בכל זאת? בגלל שלפעמים התבנית היא כל כך מסובכת שאי אפשר לתאר אותה באמצעות בפעולה אוטומטית ב-shut of surfaces, וצריך בעצם להגדיר ידנית, או לבנות ידנית את המשטח של core ו-cavity. ואז אני צריך את המבנה הזה, אז אני פשוט מוסיף אותו. אוקיי. אז זה דרך אגב התמונה, זאת התמונה שראיתם כבר במצגת, ואני אראה לכם רגע למה התכוונתי ב-shut of surface. אז שימו לב, אתם רואים שבעצם אני מתקרב בחתך, אז יש בעצם מרווח בין המשטח העליון של הקור לבין המשטח האדום של הקוויטי. עכשיו, זה לא סתם שהם באופסט אחד מהשני, כי ברגע שהפלטות נצמדות, אז הן יוצרות בעצם את הנפח הזה, הקלו, שבו מוזרק הפלסטיק. זה כל הפואנטה שלנו. ואם אני אתקדם לכיוון הקדחים, הנה יש לי נגיד פה את הקדח הזה, אז אתם רואים שבקדחים בעצם המשטח הירוק של הקור מגיע ממש עד המשטח התחתון האדום של הקוויטי. למה? כדי שכאן לא יהיה לי חומר. אוקיי? זה ככה פשוט. ובעצם כשאין לי פה חומר שהם צמודים אחד לשני וכל המסביב מתמלא בפלסטיק, אז פה נוצר קדח. אחלה. אז זה בעצם, אז פה אנחנו בעצם באמצע הדרך. יש לי את הירוק קור, את האדום קוויטי ואת הפארטינג ליין. ואז אני מתקדם. דרך אגב, כל השורה הזאת שיש לכם בתוך סרגל המולטול היא היררכית. עושים אותה אחד אחרי השני, אחרי השלישי. פארטינג ליין, אחרי זה שאט אוף סרפסס, אחרי זה פארטינג סרפסס, ובסוף ההתמרה בטולינג ספליט שתכף נגיע אליה. קור, אגב, זה לתבניות שיש בהן עגלות, עגלות צד, לא נתעסק בזה היום. אולי יהיה בזה וובינר עתידי. אז parting surfaces. Parting surface בעצם יודע לקחת את הparting line שלי, ולייצר ממנו משטח, לצורך העניין אנחנו נרצה שזה יהיה משטח perpendicular, שזה יהיה משטח ניצב לכיוון המשיכה. אם המשיכה של הפלטות קור וקוויטי בכיוון ציר Y, אז ניצב לזה בכיוון ציר X, אני מייצר את משטח ההפרדה ביניהם. אנחנו נייצר אותו, בעצם הרוחב שלו, ככל שהוא יהיה יותר גדול המשטח הזה, ככה אני אוכל תכף לעשות את המלבן של התבנית יותר גדול, אז אני אעשה פה אולי אפילו, יש לו איזשהו גבול שממנו הוא כבר לא יכול להגיע, אבל נראה לי שאנחנו לגמרי שם מבחינת הלימיט. אוקיי. אז נעשה אותו באמת, נגיד, במרחק של 100, ועליו, מה שאני עושה עוד מבעוד מועד, אני בעצם מייצר סקיצה, שהיא מתארת לי את המתאר של, של פלטות העבודה. אפשר לעשות את זה מדויק, אפשר לעשות את זה גם לא מלבני, אני אעשה את זה סכמטי כזה, באופסטים... יחסית אחידים, אפשר לתת גם מידות, אבל לא קריטי כרגע. ואחרי שיש לי גם את שני המשטחים של קור וקוויטי, גם את המשטח על בסיס הפארטינג ליין, ואת הסקיצה של הגבולות, אז אני יכול ללכת לטולינג ספליט ולקבל את הקסם הבא. אז בעצם מה הטולינג ספליט עושה?
הוא מתמיר בין המשטחים השונים לבעצם סוליד, לקבל את התבנית. מה אני יכול לבקש פה? אני יכול לבקש מה יהיה הגובה לצורך העניין, תשימו לב לגודל שמשתנה, של פלטת הקור. מה יהיה הגובה של פלטת הקוויטי. או במידות, נגיד 70 ו-70, נראה לי די יפה. אחלה. ואני בעצם מקבל בצורה אוטומטית, שוב, בתבנית פשוטה, הכל קורה אוטומטי, שזה מה שנחמד. אז אני מקבל את ההתייחסות למשטח של הקור, את המשטח של הקוויטי, ואת הפארטינג סרפייס, ובאישור, אני מקבל את הסוליד הבאים. אז אני אסתיר פה כבר את המשטחים, כי עליהם דיברנו, ובואו נעשה כזה דבר. קודם כל, בתוך הגופי סוליד יש לי עכשיו עוד שני גופים, שנקראים Tooling Split 1 ו-2. אנחנו רגע נבקש מהם להיות שקופים. ואת זה אנחנו נחזיר. אתם בעצם רואים שיש לי פה את ההצמדות של הקור והקוויטי. בואו נשים לנו פה איזשהו explode view, ואתם תראו שבעצם הפלטה העליונה מתחקה אחרי הקור, והתחתונה כלפי הקוויטי, ויש לי כרגע את התבנית ביחד עם החלק. די straight forward, מפה אני בעצם, לצורך העניין, אתם רוצים עכשיו לשחרר את ה... בואו נצא רגע מהקולאפס. נגיד שאתם רוצים עכשיו לשחרר את הגוף הזה לחלק נפרד, ולתת למישהו לייצר לכם את התבנית הזאת, סתם לדוגמה אני אומר. זה קצת יותר מורכב מזה, אבל לטובת מה שנקרא, איך אני לוקח כל גוף ושם אותו בחלק אחר. אז יש פקודה שאם אתם לוחצים על Solid Bodies, על התיקייה, יש לכם פקודה שנקראת Save Bodies, ואנחנו נסמן לצורך העניין, זה הקוויטי, זה החלק אני לא צריך, זה הקור. לא ניתן, אפשר לתת להם שמות, נגיד לזה קור, לא זוכר מה זה היה בדיוק, אבל נגיד קור וזה קוויטי. אהה, שימו לב גם מה קורה פה. מה שקורה פה, אני אראה לכם, אתם עכשיו תיווכחו כנראה בקריסה של התוכנה, בגלל שבנתיב שאני שומר יש מלל בעברית. אז לא אכפת לי שיקרוס לי הסוליד, רק כדי שאתם תבינו את הפואנטה. בואו ננסה. אוקיי, אז הוא לא קורס, אבל הוא עושה fail to save document, זה על אותו משקל. למה הוא עושה את זה? בגלל הנתיב בעברית. שימו לב, אני אלך עכשיו ואני אבקש לשמור את זה נגיד בתוך D. נעשה פה איזה תתיקייה. טסט. אוקיי. D טסט. ואני אתן פה קוויטי. שווה להתעכב על זה. אוקיי, בסדר. יאללה, וזה יהיה הקור. בואו נראה כששניהם בטסט. כן, זה בטסט, ו... זה בטסט. אוקיי? וואי, וואי. לא נעים. אולי זה גם בגלל שהחלק הזה שמור שם. אוקיי. רגע, אז אני חייב להוכיח לכם עכשיו. אני אקח את החלק הזה, אני אעשה לא save בתוך D-Test. מיכל בטח מתגלגלת מצחוק ברקע. בואו נראה שהוא באמת בטסט. D-Test. אז יש לנו את החלק הזה עכשיו, ואחלה. ועכשיו נעשה save body. אם אני לא נוגע בכלום, אז הוא פשוט עושה לי את ה... שמות הגנריים בתוך התיקייה איפה שהחלק הזה שמור. אוקיי, default template, זה בסדר, זה לא שגיאה.
אתם לא רואים, אבל אני עם הפינגר קרוסט. סתם, לא באמת. זה באמת באג עתיק יומין. אגב, לא רק עם מלל בעברית, גם מלל בסינית וברוסית. אז בואו נסתכל ברקע. הנה, ברקע קיבלנו לנו את הגוף של הקוויטי, או של הקור, ואת ההופכי שלו בחלק אחר, ומפה אפשר כבר להתחיל סרטוט וכל אבו ג'רס. אז יופי, זה כל התהליך שרציתי שתכירו של יצירת תבנית בסיסית, טרמינולוגיה דיברנו, ונשאר עוד משהו אחרון להראות לכם, שזה ההזרקה. אז אני כבר עשיתי איזושהי אנליזת הזרקה מאוד ראשונית, בסיסית, לא מדויקת, אבל יותר לכיוון של בואו תבינו ותראו שאפשר לעשות את הדברים האלה. ב-SolidWorks Plastics, שזה האדין שלו, SolidWorks Plastics, הוא בילטין בתוך SolidWorks. אנחנו לא נתעסק עכשיו בכלל בעץ ובהגדרות, הכל מאוד פשוט, הכל מתוך SolidWorks, רק כדי שתצפו בתוצאות, שבעצם אני הגדרתי פה נקודת הזרקה, דיזה של 3 מילימטרים בפינה הזאת, רק כדי לתת לכם את התחושה העילאית של איך הפלסטיק זורם בתבנית, אפילו בסלואו מושן, אז ככה הולך לזרום בתבנית, תחת ההגדרות שאני הגדרתי, פוליקרבונט, בטמפרטורה המומלצת שלו להזרקה, וכל התנאים, ובעצם ככה הוא מתמלא. אז אנחנו נעשה גם בזה סמינר, ואתן לכם יותר פרטים, ואיך עושים את זה והכל, אבל בוא נגיד, גם לא דיברתי אתכם על המוטיבציה לעשות בכלל את הדברים האלה. מאוד יכול להיות שבאנליזה, כמו שאני חושב שהולכת לקרות במציאות, החלק הזה לא מתמלא, ויש אזורים שיש בהם שורט שוט, של חוסר בהזרקה, שזה בעצם פגם מאוד גדול בתהליך ייצור. ויש עוד רשימה שלמה של פגמים שאפשר לחזות עם SolidWorks Plastics, אז נדבר על זה כשנדבר על זה. זה יקרה כבר אחרי פסח.